דימונה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל מי שנמצא כאן וצופה בשידור הזה, בכל הברכות שבתורה כולה ובכל מיני דמיטב אמן ואמן. כל השיעור הזה מוקדש לאבא, לסבא, לאח, חבר, ידיד, איש, ודאי לי שכל מי שנמצא כאן ידע על מעלותיו הרבה יותר מהשנייה ששמעתי על רבות המעלות שהיו בו. אז כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתו של משה בן זוהרה, למשפחת אוחיון. הקדוש ברוך הוא יניח נשמתו בגן עדן, אמן ואמן. קהל קדוש, אתם יודעים, הגמרא כותבת, בחיים יש דרך קצרה שהיא ארוכה, וכנגד יש דרך ארוכה שהיא קצרה. המפרשים מביאים את פשט הגמרא. מה זה אומר? זה אומר שאתה רוצה לקצר דרך, אתה מעריך אותה. ושאתה בעצם מעריך את הדרך, אז אתה מקצר אותה. לצורך העניין, אדם עכשיו רוצה לקצר את הנסיעה, אז הוא עולה על איזה כביש קורקר עם בורות. אז אולי אתה קיצרת בשתי דקות, אבל אתה הערכת מחר את המוסך ואת הפלסטיקים והתשלום שתשלם עליו. כי אתה נסעת במקום שלא ראוי, לא ראוי לנסיעת רכב. מצד שני, שהדרך שלך היא ארוכה, זאת אומרת, המתנת בפקק שתי דקות בלי לעקוף אותו, ואמרת, אם השם היה רוצה, היה נפתח לי כמו שנפתח ים סוף. אז בסוף היינו הולכים בזמנו, בעיתו, לצורך ולטוב ולברכה. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אז המתנת שתי דקות, שלוש דקות, הערכת דרך, אבל מנעת מעצמך את הטיפול ואת התיקון ואת השבירה מחר במוסך שהיה הורס לך יום שלם. זה פשט הגמרא. מה עומק הגמרא? עומק הגמרא זה לגבינו. יש אנשים שרוצים להגיע להישגים ותוצאות מהר מדי. אז הם הופכים להיות עבריינים, פושעים, מוכרים מה שאסור, עושים מה שאסור, מתעסקים במה שאסור. הוא רוצה מאוד מאוד להיות בגיל 25, לחיות בארמון, לנסוע על פרארי, ושכולם מכירים אותו. ואז מה קורה? הוא עושה הכל להשיג הכל מהר. והרי כל מי שעבר חיים יודע שמה שמשיגים קל ומהר, יוצא מקולקל והולך מהר. החיים זה צריך לעבוד, לעמול, לעבור שלב אחר שלב אחר שלב. כמו בסולם, אם אני אשים רגל בשלב הראשון וישר רגל בשלב הרביעי, כולם יודעים שאני אקרא מפסעות, אני אשבור קרסול, אשבור רגל, אפול על הראש, אולי לא אקום מזה. למה? כי בסולם יש שלבים. אבל אם אני אעלה שלב שלב, אולי אני לא אגיע מהר לראש הסולם, אבל אני אגיע. זאת אומרת, גם בחיים של האדם, אדם שרוצה לקצר, מעריך. ואדם שרוצה או יודע שעכשיו צריך להאריך, אז מקצר. תראו, ההבדל בין הדור שלנו לדור של סבא שלך, אהוב שלי, זה הבדל שמיים וארץ. לא בכדי אני אומר את זה, ולא לחינם גם אומר את זה, ומי שמכיר את השיעורים שלי יודע. כף יד מונה חמש אצבעות. אנחנו מניחים תפילין על האצבע האמצעית, והרסתיך לי, כן, והרסתיך לי בצדק, ובמשפט, בחסד, וברחמים, והרסתיך לי באמונה, וידעת את השם. זה בעצם הטבעת, כאן שמים טבעת אירוסין. עם האצבע הזו אנחנו מארסים את הקדוש ברוך הוא כל בוקר ובוקר. האצבע הזו זה אנחנו. לפנינו יש אבא וסבא, אחרינו יש בן ונכד. זה לרוב המקרים קורה ככה בעולם. אלה שזכו לראות נינים, זה כבר חסד גדול, ימי שנותינו בהם. 70 שנה, אם בגבורות, 80 שנה. אם תסתכלו על הדור שלנו, ועל הבן והנכד שלי, לעומת האבא והסבא שלי, זה שמיים וארץ. אין מה להשוות. גם למי שירצה לייפות הדור הזה ולהגיד, קו זכות, ולמה אתה מקטרג? בעיה שלו. אין פה כתרוג, יש פה עובדות הלכה למעשה
שכמה שונה הדור הזה מהדור הזה. למה אני אומר? כי סבא שלי, כדי להגיע לאן שהוא הגיע, הוא הגיע בגיל 70, אבל הוא הגיע על זה עם נחת. הוא הגיע בביטחה. הוא ישב בשולחן כשאשתו מולו וילדיו סביבו, וכולם ברוך השם בריאים ושלמים. זכו לאבא שיגדל, לאישה שתגדיל ותגדל, לילדים שמחזירים כבוד. למה? בשביל כבוד צריך לעבוד. וברוך השם, הסבא שלנו עבד. ועבד קשה. היום אתה רואה את הסבא שלנו יושב על הכיסא, שלידו כבר אין כיסאות בודדים, אלא ספסלים שלמים. למה? קם בבוקר, בין התפלל, בין התפלל ולך לעבוד, בין לך לעבוד בלי להתפלל. פרנס בכבוד, ביושר, לא הסתבך עם החוק, לא הסתבך עם המס, לא הסתבך עם משטרה, לא הסתבך עם פשע, עבד על המידות הטובות שלו, אם קיללו אותו, ישמע אדם בזיונו וידום. הם היו אנשים טובים. למדו יותר, למדו פחות, התורה זרמה להם בדם, רצו או לא רצו, מבית האבא. ואתה רואה שבסוף הימים, בגיל 50, 60, 70, הפירות קרובים לעץ המתוק. זה היה הדור של סבא שלנו, רגע לפני הדור הזה. היום בדור שלנו, קחו את הדור החדש, זה דור שבגיל 19-20 הוא רוצה להיות מפורסם, הוא רוצה להביא עכשיו רכבי פאר ובתים ודירות, ואת האישה הכי יפה, ואת החתונה הכי פצצה, והכל מהר, וכאן ועכשיו, הוא לא ממתין, ואין לו זמן. ובסוף אתה מוצא אותו שהוא ישיג הכל, אם בכלל, ואז הוא יושב בבית סוהר, עד שהוא ישתחרר, מתי שבכלל שהוא ישתחרר. ואז בעצם, אם היו לו ילדים לפני, או שבאמצע הביא ילדים עם האישה, הם לא גדלו עם אבא בשולחן שלו בשישי שבת, או בכלל לאכול לידו ולשבת לצידו. ואתה רואה שהדור הזה בסוף, אנשים יושבים על השולחן בודדים. בלי ילדים, בלי אישה, אולי עם אישה שישית. למה? כי הבדל אחד הוא. הדור של סבא שלי ידע שלכל דבר יש זמן. כל דבר בעיתו, בשעתו, בזמנו ובמקומו. ויום אחד הוא ישב על כיסא וכולם סביבו. והדרך הארוכה שהוא עבר עשתה לו דרך קצרה. זהו, אני יותר לא צריך עברתי מספיק, עכשיו אני נח ממה שעברתי. יש אנשים שלא. הם עשו דרך קצרה, הם השיגו הכל כאן ועכשיו, והוא בן 30 ויש לו כבוד וכולם מכירים אותו, והוא השיג ויש לו בית ואישה וילדים. אבל הוא יושב 20 שנה בפנים, וכשהוא יוצא הוא כבר מבוגר, והוא יוצא ואין לו אף אחד, והוא יוצא והוא כמעט בודד ועזוב, והוא מבין שהדרך הקצרה שהוא עשה, זה הדרך הכי ארוכה בחיים שלו. כי לגמור את החיים לבד, זו דרך ארוכה. לגמור את החיים בסוף החיים, שיש סביבך אנשים, זו דרך קצרה. כי האנשים הכי מסכנים בעולם, זה אותם אנשים, שעברו חיים ונשארו לבד לפני שהם מתים. אין דבר יותר עצוב בעולם שלנו, בעולם כולו, במיוחד בזמננו, זה להיות אדם בוגר, מבוגר, לבד. אין דבר יותר עצוב בעולם כשהשאירו אותך לבד. ואתם יודעים, בדרך כלל אתה נשאר לבד, כי ניסתה לעבור דרך קצרה בחיים. אבל מי שעבר דרך ארוכה, הוא נשאר עם סביבו, עם אנשים טובים. והוא מגלה שהארוכה הזו היא דרך קצרה מאוד. היה חשוב לי להעביר את הנקודה הזו, כדי אולי שנלמד אנחנו, אחי היקר, שגם אנחנו, תמתין, יש זמן לעבוד, איך כותב שלמה המלך, בקהלת, עת ועת. עת ועת. הרבה עתים. יש בקהלת אצל שלמה. יש עת לזרוע, יש עת לנטוע, יש עת לכל דבר. היום בימים שלנו, המכה הכי גדולה של האנושות, שהטכנולוגיה והקדמה
ההתקדמות המהירה גרמה לכולנו להיות אנשים מתוסכלים, מתוסבכים וגמורים. למה? כי איבדנו את העתים. אבל אצל הקדוש ברוך הוא מוכיח לנו שהעת היא הכי חשובה. היום אתה מזריע, בעוד 9 חודשים, 10 חודשים, זה ייוולד. היום הוא עוד לא זוחל, מחר הוא יזחל. אחרי זה הוא יקום מפול ויתחיל ללכת. יש שלבים לכל אדם בחיים. אני לא יודע אם ידעתם, ודאי לי שרובכם כן. אם אתה תראה פרפר בתוך הגולם, כן, שהוא בקופסה שלו, כן, הפרפר בפנים מנסה לצאת. אם אתה תעזור לו לצאת, הפרפר ברגע שהוא יוצא, הוא יוצא והוא נגמר ומת. מתי הפרפר יוצא? רק כשהוא יוצא בכוחות עצמו. מה הוא עבר שם? אומרת הגמרא, שריטות, חבטות, מכות, ייאוש, קושי, שחור. אבל הוא נלחם. הוא נלחם לפתוח, הוא נלחם לצאת, הוא נלחם לעוף. אומרת הגמרא, אם היית עוזר לו ומקצר לו את הזמן, הוא היה יוצא ומת. מה שקרה לו שם בפנים, שהוא נלחם ונשרט ונכבט ונשבר, זה רק חיזק אותו ואת הכנפיים שלו ואת המהות שלו, שברגע שהוא ישבור וייצא, הוא יעוף ויחיה. מפה תלמד. גם לפרפר יש זמן מתי לצאת. אם היינו רוצים להיות רחמנים ולקצר לו את הזמן, היינו הורגים אותו. ובעצם ככה זה בחיים. גם אבא לילדים. צריך ללמד את הילדים. לכל דבר בחיים יש זמן. יש עת, יש מקום. יש מתי, יש איפה, יש עם מי. קח את הדור שלנו. ילדה בת 14. בת 14, במועדון. עם בחורים שעושים במעשים מגונים, ותנועות מגונות, ונגיעות אסורות, ואחר כך מצלמים את זה, ומפיצים את זה, ומעלים את זה. ואז היא רוצה למות, להתאבד, בוכה, שבורה, מסכנה הילדה. למה? כי יש זמן לצאת. יש עם מי לצאת. יש לאן לצאת. יש גם מתי לצאת. יש גם לאיפה לצאת כשיוצאים. אבל לקחו את הדור הזה ואמרו, רגע, מה שאישה בת 30 והרשתה לעצמה מתישהו, איפשהו, היום בת 14 באלן אלן מרשה לעצמה כל לילה. ואז אתה שואל את עצמך איך בת 15 עושה הפלה שנייה בזמן שיש אישה בת 45 שעוד לא התעברה. ואז אתה שואל את עצמך, איזה דור הגענו? שפעם הם היו מתחתנים, ואז מכירים, ואז גם נולדים ילדים. היום היא קודם כל בהיריון, אחרי זה היא שואלת מה השם שלו בכלל, כי היא לא ידעה. ואז מחליטים אם להוליד, להפיל, או אולי להתחתן. אבל קודם כל יש בבטן בן. זה דור תהפוכות תמה. זה דור שלא ידע את הקדוש ברוך הוא, לא יודע מה זה עת. הם רוצים כאן עכשיו. מה יהיה אחר כך? לא מעניין אותם. זה דור שלא חושב קדימה. מי הוא החכם? הרואה את הנולד. זה דור שלא רואה את הנולד. זה דור שלא מעניין אותו מהנולד. זה דור שמעניין אותו עצמו. הוא כאן עכשיו. לחוות, לעשות, לראות, לראות, לשמוע. רגע, מה עם מחר? מה עם מחר? חבר'ה, דרך אגב, עניין האזעקות ועניין המלחמה, אני לא יודע מי ממכם שמע, אבל היום, ברוך השם, ישראל תקפה בסוריה פעם שנייה בתוך 24 שעות. כן, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, שמקווה מאוד, מקווה לנו כאזרחים, כתושבים, כאנשים שבסך הכל רוצים לחיות חיים, להבדיל מאלה שרוצים, ואצלהם המתים הם הקדושים. אני מקווה שבאמת הפעם אנחנו אולי נשנה את השם של צה"ל לצבא התקפה לישראל. לא, זה יישאר צה"ל,
אבל מצווה הגנה לצבא התקפה, אז עם אותה A, זה לא משתנה האות, כן? זו אותה אות. רק הלוואי שנקרא צבא התקפה לישראל ולא צבא הגנה לישראל, כי עד היום רק הגענו בקושי על עמנו, תושבינו ואפילו על חיילינו. אולי נהיה צבא התקפה לישראל, כי אנחנו רגע לפני מלחמה מאוד קשה. אנחנו רגעים ספורים לפני מלחמת המלחמות, מלחמה שאי אפשר לדעת איך היא תיגמר, שמה שידענו וראינו עד היום זה היה חימום, הקדמה, בשפה החילונית, זה היה קפצונים. אנחנו הולכים למלחמה קשה מאוד. ישראל העזה בפעם הראשונה לאחר הרבה הרבה שנים לתקוף בלב דמשק בניין ליד השגרירות האיראנית. שישה מחוסלים בכירים בצהרי היום, פעם שנייה ב-24 שעות. אנחנו מבינים שעם המצב הזה שכולם מאיימים עלינו, אי אפשר עוד לחיות. הגמרא כבר כתבה בסוטה, אנשי גבול יסובבו מעיר לעיר. הנה זה הזמן הזה, שגבול עזה מפונה, גבול הצפון מפונה, גבול הגולן מפונים, כולם מפונים. בזמן שהם נשארים על הגבולות ואותנו תוקפים יום יום במאות רקטות וטילים. ואני אומר לכם, על פי מה שאני קורא, לומד ושומע, שזה לא יישאר כמו שזה עכשיו. וכל עיר במדינת ישראל, בשטח ארץ ישראל, היא בסכנה קיומית. כי אני לא יודע כמה אתם יודעים, אבל דרך אגב, הזכרנו את הטכנולוגיה. ואתמול שוגר כתב"ם לאילת עם מיקום מדויק שפגע באחד המרכזים באילת של חיל הים. אתה יודע, אני אגיד לכם משהו ככה, גם בעניין הזה של הצנזורה והפרסום. היום אנשים בשביל פרסום יעשו הכל. מוטי, תקשיב, אני אגיד לך משהו ששונה מהסבות שלנו גם לעומתנו. הם, כאנשים אפילו צעירים שהיו, או התבגרו והזדקנו, הם תמיד נלחמו על צנעת הפרט. תמיד נלחמו על זה, בוא נשאר צנועים, בוא נעשה דברים בשקט. לא צריך לפרסם, לא צריך להגיד, לא צריך להוציא עיניים לאחרים. זה הדור של סבא שלי, שלך. לא, לא, כן, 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 לא, לא צריך להגיד, לא צריך לספר, זה לא קשור גם לעין, כאילו, לא צריך, טוב לך, שמור לעצמך, יש לך, שמור לעצמך, כיף לך, תהנה בשלך, אל תצלם את זה, אל תשלח את זה, ואם צילמת, תשאיר לך למשפחה לראות מדי פעם לזיכרונות. בשביל זה היו תמונות. אתה יודע למה יש תמונות היום? לא כדי להיזכר כמה כיף היה, כדי להזכיר לאחרים כמה לא כיף להם. בשביל זה היום מצלמים תמונות. זה ההבדל אולי אחד הכי גדולים בין הסבא לנכד. בין הסבא לנכד שלך. החמישה דורות האלה, הם הייתה להם תמונה עם 1,000 מילים. לנו היום יש 1,000 תמונות. ואין מה לספר עליהם. הם היו מצלמים כדי להיזכר ולהתרפק על נוסטלגיה, כיף, על היום הזה שהצטלמנו, איפה היינו, כמה סיפורים על תמונה אחת. אבל לעצמנו, היום מצלמים כדי לשבור עצמות לאחרים. היום מצטלמים כדי להוציא עיניים לאלה שלא היו איפה שהיית. פעם מצטלמו כדי להזכיר לך איפה היינו ונהננו. היום אדם שהולך לאכול הוא כבר לא נהנה, אחי מוטי. הוא מצלם כדי שאחרים יטענו, והם לא אכלו, והוא ישב ואכל שם. ולפני שהוא נוגע בצלחת, רגע, קודם כל תמונה, אני אשתף את זה. הוא נהיה שבע מזה שאחרים רעבים, והוא הוציא להם את העיניים ואת שבר להם את הלב כי אין להם. סבא שלנו לא היה כזה. הוא היה אוכל ומזמין את מי שמזמין. ואת מי שהוא לא הזמין, הוא לעולם לא סיפר לו מה הוא אוכל. כי הוא יודע שיש כאלה שבינתיים אין להם מה לאכול בזמן שהוא אוכל. ההבדלים הם גדולים. אבל השיעור פה זה לא לרדת על הדור הזה.
זה שיעור לחנך את הדור הזה. אותי ואותך ואת הילד שלך ושלי ואת הנכדים שלנו. שהם ייהנו מהפשטות. שהם יעריכו דברים. בין יעריכו בעין, בין יעריכו באלף. כי כשמקצרים ומפסיקים להעריך או להעריך, החיים נהיים ארוכים וקשים. וזה אמר לזכותם של האבות והסבות שלנו, הטובים והמקודשים והתיאורים. תראה את הדור של היום. הם לא יודעים מה זה אבא ואמא. אין להם מושג מה זה הלכה אחת בשולחן ארוך. הם לא למדו בחיים רמב״ם בהלכות אב ואם. משנה תורה, יד חזקה של הרמב״ם. הם לא פתחו בחיים ספר הלכה להבין מה המהות של המילה אבא. בשבילם היום אבא זה כרטיס אשראי. אבא זה אם לא קנה לי, אני לא אוהב אותו. ואם הוא לא נתן לי, סימן שלא מגיע לו. אנחנו קיבלנו אופניים. ואמרנו 1,000 פעם תודה. היום מקבלים רכב ב-40,000 ואומרים זה מה שהבאת לי. דור חצוף ועגום. דור שמי שפספס אותו זה אנחנו שלא לימדנו אותו את מה שסבא שלנו לימד את אבא שלנו. למי שלא הבין, יראה את זה אחר כך. תאמינו לי. תאמינו לי. דור שזורקים את אבא ואמא ולא מבקרים אותם שבועיים. דור שאבא מתקשר ולא עונים לו. כי חושבים שאבא יחיה עוד 120 שנה. לא. אבא לא יחיה 120 שנה. הזמן של ההורים שלנו קצוב. הגיל עושה את שלו. הזמן חיים עושה את שלו. מגיע גיל של עייפות, של זקנה, של התבגרות, של עייפות החומר. פלוס הזריקות האחרונות שקיבלו כולם בקורונה, שלא הטיבו לאף אדם ברפואתו ובריאותו. תאמינו לי. תאמינו לי, אנשים הכי בריאים. הפכו להיות חולים מהלכים, או מתים, מדום לב בלילות. לא קמים מהשינה על הקורסאות. תאמינו לי. אז יש לנו אותם בינתיים. יש לנו פה את אבא, אמא חי, הם חיים. כמה צריך להעריך אותם? כמה צריך לנשק להם את הידיים? כמה צריך לבוא ולהיות איתם ולא לעזוב אותם? כי יום אחד הם יעזבו כאן, ונבין כולנו שאנחנו עזובים כאן. כי יכול להיות לך הכל בעולם. אם אין לך את הזוג הורים הזה, אין לך שום דבר. לצערי, בן אדם לא יודע כמה הוא בודד, עד שלא נשאר לו כלום. ואז הוא מבין כמה הוא נשאר לבד. ושהוא מבין שנשאר לבד בלי כלום בכיסים, עם חובות או צרות או שונים, אז הוא מבין איך כל הסובבים כבר הולכים. ואם אין לך זוג הורים, אתה נשאר לבד בחיים. כי אם הייתה סיטואציה כזאת שהם היו חיים, הם היו איתך ההורים. כי בחיים כולם עוזבים. רובם עוזבים. הורים לשום מקום לא הולכים. סע לבית חולים, למחלקת ילדים, נערים או מבוגרים שיש להם הורים. שההורים חיים, הם סביב המיטות והכיסאות, יושבים בכיסאות וספסלים, עומדים, לא עוזבים את המיטות של הילדים. סע לאותו בית חולים למחלקה של פנימית ואנשים מבוגרים, הוספיס או בכל מקום אחר שנמצאים שם זקנים. אתה תראה שהם לבד יושבים עם זקנים אחרים, כי הילדים עסוקים, אין להם זמן להורים. אז כל עוד יש לכם הורים, תנצלו את הרגע הזה, תנצלו את הזמן הזה, תנצלו את המומנט, אל תפספסו את זה. כי יום אחד הם לא יהיו כאן, מוטי, אחי היקר. יום אחד הם יעזבו כאן. יום אחד כנשר שעזב את גוזליו. ואתה יודע, קשה להתמודד שאין הורים. ברוך השם, לא מניסיון על בשרי, אבל מניסיון של אנשים שהיו להם הורים טובים. והיום הם כבר לא כאן, ומעידים בפניי. שאני אדם שיש לו הכל, אבל מאז שאין אותם, אין לי שום דבר. אין לי כלום. לכן, בשיעור כאן בדימונה,
אני לא מבקש מכולכם או רובכם או ממכם הרבה. אלא בסך הכל שמי שיכול לחנך את הדור הצעיר הזה למוסר וערכים ודרך ארץ. לחנך את הדור הצעיר הזה שלכל דבר יש זמן. אצלנו אומרים יבוש יבוש. בערבית אומרים שוואי שוואי. או בעברית אומרים צעד צעד לאט לאט. תלמדו את הדור הזה לאט לאט. תלמדו את הדור שיש זמן לחברים, יש זמן לעבודה, יש זמן לכל דבר בחיים. זה החיים. בבוקר קמים, בצהריים אוכלים, בערב נחים, בלילה ישנים, ועל כן הדרך. את אבא מכבדים, את החבר מכבדים וחושדים. יש לכל דבר את הזמן שלו. בגלל זה אני כל כך כל כך חשוב לי הנושא הזה של... אני כל כך שמח שבחרתי בנושא הזה, אתם לא תאמינו. הנושא הזה נבחר, הכנתי אותו, למדתי אותו אתמול והיום, וששמוטי הכניס אותי כאן, קיבל אותי בסבר פנים יפות, אז הוא אמר לי, סבא שלי היה בן אדם שכולם היו סביבו. הוא היה תמיד סביב כולנו, דאג לכולנו, אהב את כולנו, ודאג שכולם יהיו תמיד איתו. אני אומר, אז הוא... באתי להגיד, אבל כבר נכנסנו לבית וככה הגענו לכאן. אז שמעתי ממך חיים שלי 20 שניות, הגזמתי. אבל מה שכן ב-20 שניות האלה הבנתי, זה את השיעור שמה שהכנתי, היה הכי נכון להיום. כי אני לא הכרתי את סבא שלך, אבל ודאי לי שהוא עבר דרך ארוכה בחיים. וכשהוא נפטר זה היה קצר. בלי שאני יודע, בלי שאני מכיר. כי אם התורה כתבה, חכמנו הקדושים, רבותינו הקדושים, מלאכינו הקדושים, אלוקינו הקדוש, יודעים מה הם כותבים. ואם כתוב, אני מאמין. ואני לא רק מאמין, בחיים אני גם יודע שזה נכון. שמי שהולך בדרך ארוכה, היא דרך קצרה. ומי שמקצר דרכים ורוצה דרך קצרה, עובר בסוף דרך ארוכה. הסבות שלנו עברו דרך ארוכה. הם הביאו פה ילדים לעולם, דאגו להם, לא עזבו אותם, נלחמו עליהם. אני רואה את ההורים שלי. איזה מלחמות עלינו, לא להחסיר מאיתנו, לתת לנו, לגדל אותנו. אני רואה את הנכדים שלה, של אמא שלי, את הנכדים של אבא שלי, של ההורים שלי. 24/7 דואגים, אוהבים, לא עוזבים. היום אני מסתכל על התוצאה הזאת. אתה יודע מה התוצאה? תוצאה אחת, שאני רואה את הילדים שלי תמיד סביבי. ואם יש להם אנשים שהם אוהבים יותר ממני, זה את אבא ואמא שלי. אתה יודע למה? כי אבא ואמא שלי לא עזבו אותם אף פעם. אמא שלי בגיל 60 עייפה, גמורה, תניע את האוטו, תיסע, תביא את הבן שלי מאיזה מקום, שלא יבוא באוטובוס. נכון, היא בת 60, קצת עייפה, לא הכי מרגישה טוב, לא בשיא הכושר, לא עשתה מרתון על הבוקר. היא התאמצה בשבילו. מה הסיכוי שביום שישי תשב לבד בלעדיו? קלוש. כי כשאת מתאמצת, מוסרת נפש ועושה דרך ארוכה, קצר וידוע שהם ישבו לידך בערב שבת. מי שטרח לשבת, יוכל בשבת. מי שעמל על ילדיו והשקיע בהם, לרוב, לא תמיד. יחיד ורבים, הלכה כרבים. אין הכל. יש רוב. אין מושלם, יש כמעט. אין כולם, יש רובם. רוב מי שהשקיע, זכה. ומי שלא השקיע, שקע. חמר לי בחור צעיר, היה כל כך כן איתי. ילד בן 17. אמר לי, אני לא יכול לכבד את אמא שלי. אישה בת 38, 7, הבן הבכור שלה. אמרתי לו, למה? אומר, תראה, אני שומע את השיעורים שלך, אני כבר לא יודע אם זה עושה לי טוב או לא טוב. אמרתי לו, למה? חס שלום, למה לא טוב? אמר לי, תראה, מצד אחד אני צריך לכבד אותה כי זאת אמא שלי. מצד שני, הייתי בוחר לאמא שלי שתיקח אותי לטיול שהיא יוצאת. אמרה לי, לא, זה רק חברות. תקחי אותי לטיול שהיא יוצאת, לא, אני יוצאת עם אבא, זה זמן איכות. טוב, תקחי אותי לאיזה מקום שהולכים, לא, יגיע הזמן שלכם, אתם תצאו, תוציאו את הילדים. הוא אומר, הרב,
אני לא זוכר שהיה אכפת לאמא שלי ממני, או שהיא כל כך רצתה שאני אהנה. אומר לי שאבא שלי היה קונה לי מתנה, היא הייתה צורחת עליו, למה יש לך כסף למתנה בשבילו? ואין לך מתנה בשבילי. זה מצחיק, נכון? אבל זה קיים. זה ילד חי וקיים שאמר לי, שכל פעם שקנו לי מתנה, אמא שלי נלחמה באבא שלי, למה לזה יש לו כסף ולא לא? אומר, ולא שהוא לא קנה לה, פשוט היא רצתה שרק יקנו רק לה. ואני גדלתי בזה שאני שומע שאבא שלי רב עם אמא שלי, שהוא רוצה שהם ייצאו לטיול איתנו, הילדים, והיא לא. אני רוצה זמן איכות עם בעלי. הוא אומר, זמן איכות זה זמן אחר. לא יוצאים לטיול בלעדיהם. אז הוא שמע מהחדר שהיה קטן בן 12, שאמר לו, אם אתה רוצה את הילדים, קח את הילדים, אני אחכה לך בבית. עשו לחמישה ימים, אני אמתין. הילד גודל לזה. לאן הוא גודל, אתה חושב? לזה שהוא יודע שיש לו אמא שאוהבת אותו ואכפת לה? לא, הוא מבין שיש אמא נרקיסיסטית, חולה את עצמה, אוהבת את עצמה, מתה על עצמה. ואז הוא גודל לזה שמחר מחרתיים היא כנראה תמות בלעדיו. כי היא חיה בשבילה ולא בשבילו. וזה הדור שלנו. יש המון בדור שלנו. מקרים כאלה ודומים וקשים יותר. הדור של סבא שלך? הם לא נושמים בלי הילדים והנכדים? הם לא חיים בלי ילדים ונכדים? הם גם לא אוכלים בלי ילדים ונכדים? ואם חס ושלום יש שאלה למי יהיה בית ראשון, לי או להם? ודאי שלהם. אני אחיה במלונה, הם יחיו בבית. הדור של היום, אני רוצה בית, והם ידאגו לעצמם שיחיו במלונה. שמעתי את זה כבר לא פעם ולא פעמיים, ולא שלוש ולא... שאומרים הורים לילדים, אם אין אני לי מי לי, אני אדאג לעצמי, תדאגו לעצמכם. זה לא הדור של סבא שלך. לכן הוא ישב, כשתילי זיתים סביב שולחנך, ואשתך כגפן פוריה. והיום הוא התחתן עם איזה פצצה שהיא לא גפן ולא אחות של גפן, וגם לא אביו גפן, שהיא פצצה שעושה לו הרבה פצצות, שכבר לו כבר לשתות הרבה גפן, בטח לא פוריה. והילדים שלו, שיצאו מכזאת גפן, וחונכו לא על העלי גפן, שותים עלי ערק, לא איתו, במסיבות טבע ויער, עם כדורים לסוסים. ואז הוא מבין שהוא הרבה טעה בחיים, שהוא ניסה לקצר במקום להמתין. הוא ניסה למהר במקום להאריך. ואז הוא הגיע שאותו אף אחד לא מאריך. כי בחיים, מה שנתת, זה מה שתקבל. מה שבישלת, זה מה שתוכל. ואם האוכל יצא מלוח, סימן שאו שמת הרבה מלח, או בכית הרבה מעל הסיר. אבל מלח שמת המון שם. לכן, קהל קדוש ויקר, דימון אהובים, הלוואי שנלמד מהסבא שלך להאריך את החיים ולגמור אותם יפה מכובד שכולם סביבך. כי בדור שלנו, בעוד דור, בעוד 10-20 שנה, כבר היום, אפילו בלוויות, רואים שכמעט ואין מי שילווה ואין הרבה אנשים. פעם אם בדימונה מישהו היה נפטר, 3/4 דימונה היו בלוויה. היום בדימונה מישהו נפטר, אני לא רוצה להגזים. מאות אנשים זה שיא שבאים. כי פעם לאנשים היה ערך לחיים וגם למתים. היום לאנשים אין ערך לאף אחד, לשום דבר, חוץ מלעצמם. ושאתה דואג רק לעצמך, בסוף אתה נשאר רק עם עצמך. אבל מי שדאג לכולם, כולם ידאגו לשבת סביבו. בדיוק כמו סבא שלך. לכן אם יש לנו הורים כאלה, סבא כזה, סבתא כזו, יש לכם אבא ואמא כאלה? אף פעם אל תעזבו אותם. אל תנטשו אותם. תדאגו להם. ואם אתה מחר מכין לאכול, תעשה טובה. קודם כל תקרא להם לבוא לאכול איתך. כי יש אחד בעולם שלפני כולם ולפני עצמו האכיל אותך. זה אבא שלך. והאחת זאת אמא שלך. הם עבדו בשבילך. הזיעו בשבילך. קרו את עצמם כדי להכיל אותך. אז כשאתה היום גדול ומגודל ומכין לאכול, תשתדל להכיל גם אותם.
זה ישמח אותם. כי בחיים אם תשמח אותם, הילדים שלך ישמחו אותך. לא באתי ללמד פה אף אחד מה שלימדתי. בטח לא באתי להעיר הערה לאף אחד פה, או לחנך מישהו כאן. אני באתי לחדד משהו שכולנו יודעים, ואולי חלקנו שכח. שאבא ואמא הם לפני כולם. ואם הם נתנו לנו את החיים, זה הזמן להחזיר להם ולשמח אותם. כי אם לא נשמח אותם, את מי נשמח? את אלה שמחכים לעצבון שלנו, שניפול? כי בהצלחה שלנו, כמעט ואף אחד לא ישמח. מלבד אבא ואמא שלך. אפילו לא אח. יש אחים שעצובים שאח מצליח. יש אחים מקנים שאח גודל. אבל אבא ואמא רק מחכים שיהיה לך ותגדל. כי ההצלחה שלך זה הגאווה שלהם. לא בהכרח באחיך או בחברך או בזר לך ידובר. בטח בהם. יש זוג בעולם. נאמנים. שנשמור להם אמונים. זה אבא ואמא. ואם את המסר הזה הצלחתי להעביר כאן בדימונה היום, בכמעט 50 דקות, אני ממש ממש יצאתי מכאן ואני אצא מכאן מאושר ושמח. כי חוץ ממכם שיושבים כאן ורואים, גם בבית יושבים ורואים. ואם הם ישבו בבית, ראו, הפנימו וישנו, אתה מוטי, מי שהזמין אותי לכאן, המשפחה שכאן, אני הקטן, צריכים להיות שמחים. כי זה שהקדשתם לנו את השיעור, כן, הסבא, האבא, משה, בן זוהרה, ודאי שאחרי השיעור הזה, יש לו הרבה יותר נחת, שעל שמו חתום השיעור הזה, שכמו שהוא היה, והוא זכה, ודאי שהיה רוצה שישמעו על זה גם אחרים. והלוואי שמתוך הדברי תורה והשיעור הזה, למדנו להיות אנשים טובים. אני מודה לכם. אני מודה שהקשבתם לי. ראיתי פה כמה אנשים שדמעו בשיעור והורידו דמעה. כנראה שהשיעור הזה נגע להם ביותר, דיבר אליהם ביותר. כנראה שיותר מכל דבר אחר אולי, זה היה בדיוק מתאים לאדם שעליו ובגללו יושבים אנחנו כאן יחדיו. שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. אמן ואמן. דימונה, אני מודה לכם שמעתם אותי. אני מודה לכם שהייתם כאן. מוטי, אני מודה לך שהזמנתם אותי. אני מודה למשפחה היקרה שקרה לי להגיע לכאן, לכל משפחת כהן. אני מודה שתהיה לכם ברכה והצלחה. אני מודה לכם, אני מאחל לכם ברכות והצלחות, ישועות ונחמות. מרדכי היקר. ומשפחת אוחיון היקרה, מרדכי, אהוב שלי. תודה שהזמנת אותי. תודה שקיבלת אותי בסבר פנים יפות. יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים. הווה גביר לאחיך וישתחוו לך בני עמך. אורוריך ארור ומברכיך ברוך. אפשר להגיד משהו? כן. אבא שלי, זכרונו לברכה, בשתי מילים אני אגיד את המעלה שהייתה בו. זה הבן? כן. זכיתי שביקש תשובה לפני המיטה שלו. עשינו את כל מה שצריך לעשות, ברוך השם. ברוך השם. אבל דבר אחד, מה שהיה טוב בו, זה החינוך שנתן לנו. זה חינוך מיוחד שאין, אני עוד לא ראיתי אבא כזה. סבלנות מיוחדת. הוא תמיד רצה שאני אהיה כמוהו, כאילו ללכת לבית כנסת, בהתחלה לא, ברוך, צערנו, לא, היה לו סבלנות אליי. הוא הסתכל כל הזמן עליי, רק מהמבט שלו, זה היה שיעור חינוך הכי טוב שיש. זה היה שיעור חינוך הכי טוב שקיבלתי. וזה חזר בי, וכל הטוב לב שלו, הוא אף פעם לא צעק עלינו, אף פעם לא הרים את הקול שלו. בנחת, בסבלנות, זה דור שחבל שעבדים ולא משתכחים. הלוואי נלמד מה...
והשם יזכה את הדור הזה שהגיע לתכלית הנכונה. ריגשת אותי ומחזיק את עצמי לא לבכות, כי הבן שלי פה. אני מקווה שהוא לא יצטרך להספיד אותי עד 120 שלי, אבל רק שהילדים שלי יספידו אותי ולא הפוך, חס שלום. ואחד הדברים שנכנסתי לכאן והתחברתי עם מה שאמר לי מורדכי מוטי, זה על החשיבות של הסבא שלי, שכולם יהיו סביבו וכולם יהיה טוב, ולשמח את כולם, ולהיות טוב לכולם. אני תמיד משתדל להיות טוב, משתדל. ואני תמיד בא ושאל אותם, אני מצליח, טוב לך, לא חסר לך, יש משהו שקשה לך, אתה רוצה להגיד לי, כואב לך משהו ואתה לא מספר לי אולי, יש לך משהו שאני יכול לפתור לך, יש משהו שכואב לך ומעיק לך, כי אם מישהו יפגע בך, זה הטעות חייו. אתה יודע שיש לך אבא ויש לך גב. ואני משתדל לתת לילדים שלי את, את מה שאבא שלך, הסבא של מוטי, לימד אתכם ונתן לכם. וזו מילה פשוטה, להיות אבא. היום צריך בית ספר לאבאות. באמת, השם עדי. אני אומר לך את זה כאח לאח, כחבר לחבר. היום צריך בית ספר לאבאות, בית ספר לאמהות. הם משריצים ומביאים אותם, מכילה להתבטאות. אבל לא שם בשבילהם. לא חברים איתם, לא מבינים אותם, לא מכילים אותם. אתמול הייתי בחופה, בחתונה. אני לא זוכר שמישהו שבר כוס ובכיתי. אולי בכיתי פעם בחתונה שהתהלכו שם ילדים יתומים. בסדר? אבל לא היה שם ילדים יתומים אתמול. והחתן שבר כוס ובכיתי. וחיבקתי אותו מיד אחרי השבירת כוס. והוא בכה. הוא לא רק בכה, הוא רעד. הוא הסתכל סביב ולא מצא אחד. והוא לא יתום. יש לו אבא. שלא הגיע לחופה שלו. לא הגיע לחתונה שלו. כי לטעמו, הוא לא אותו ילד שהוא חינך וגידל. הוא לא אותו צדיק, הוא לא מתלבש כמו צדיק. וגם החתונה כנראה לא הייתה במתווה שצדיקים עושים אותו. אבל זה הילד שלך. וילד כזה מתוק, רק מנסתכל עליו לבכות. ומעידי החותן, החם שלו, שזה הדבר הכי טוב שהם קיבלו בעולם. וכולם היו בעולם. רק אבא לא. והוא לא יתום. ואתה יודע מה, זה ניסיון אולי לא קל וקשה. ואני אומר את זה תמיד, גם אם קשה לך עם ההחלטה של הילד שלך, מותר לך שיחב לך, מותר לך לנסות תקן, מותר לך לנסות לשנות, מותר לך לבכות, להתפלל, מותר לך לעשות הכל, מותר לך להגיד את דעתך, מותר לך לנסות לסכל דבר של דעתך 100% כישלון ולא יהיה הצלחה, מותר לך, בסדר? אבל אסור לך למחוק את הילד שלך. אסור לך לא לבוא לחופה של הבן שלך. כי להכניס ילד לחופה בלי אבא, כשאבא חי, עדיף לילד שאבא שלו היה מת. כי כשאבא מת, הילד בטוח שאבא שלי מלווה אותי מלמעלה, ואם היה כאן למטה היה שמח בשבילי. אבל כשאבא חי ולא נמצא, וביודעין שאבא לא שמח איתי, זה ילד עם שריטה עמוקה, עם עצב שלא יעבור. עם מכה וחריטה, שמי ייתן ותימחק מתישהו מהמוח של הילד שהתחתן אתמול. דור משוגע. לא הדור של אבא שלך, תמחה לי. אנשים חולים לא היו בריאים כמו אבא שלך. אתה יודע איך מוטי אמר לי שהשיעור הזה הוא לרפואת? שיהיה בריא, הוא אמר לי, שיהיה בריא. אמרתי לו, מה בריא? הוא אומר, לא, אני רגיל להגיד על סבא שלי בריא. יש אנשים שגם שכבר לא כאן, הם עדיין נזכרים לנו כבריאים. יש אנשים שחיים כאן והם חולים מתים. שלא נהיה כאלה.
תודה שהזמנתם אותי. הרבו כמוכם שמזמינים שיעורים ומגדילים נשמות ומעלים נשמות, וגם את הנשמות שלנו שהיו צריכים את הדברי מוסר. מקווה שהתחזקנו. אני שמח אם כן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.